היה צדיק אחד בשם רבי ישראל קרדונר. אותו צדיק היה חסיד ברסלב והיה עני מרוד עד מאוד. ואף על פי כן לא מנעה אותו עניותו הגדולה מלעבוד את השם ולצאת אפילו בחורף מחוץ לעיר להתבודדות ואפילו לכמה ימים כדרכו. ושמעו אותו פעם אחת שמתפלל ואומר, ריבונו של עולם, אבקש ממך, או שתיתן לי מעיל פרווה טוב שלא יהיה לו קר, או שתיתן לי שכל ומוח גדול לדעת שבאמת אינני זקוק לאותו המעיל. כי דעת קנית, מה חסרת? לבן אדם יש חסרונות בחיים והוא חושב שהוא לא יכול לחיות אם הוא לא ישלים את החסרונות האלה. אבל כל העניות היא מהדעת. ואם נזכה להבין שבורא עולם משגיח עלינו ולחסרונות האלו יש סיבה כדי שנזכה לעבוד את הבורא באמונה, כבר לא נרגיש את הצער מאותו החיסרון, ורק נרגיש את החום ואת האהבה שבהתקרבות אל הבורא.